ערב טוב, אני כפיר כהן, אתם כבר מכירים אותי מהערבים הקודמים, אני אחד מראשי התחומים במכון וליר, ואני מאוד שמח לפתוח את הערב השלישי בסדרה שלנו, של ספרות, של אומנות פוליטית בישראל בעת הזו. הערב הזה יוקדש לשירה, יש לנו ארבע משוררות, אחת מהן תהיה המנחה של הערב, אני אציג את נבית בראל, והיא תציג את שאר המשוררות, לאחר מכן אנחנו נעבור לשיחה, יחד עם נבית, ולאחר מכן נפתח את זה לשאלות ותשובות מהקהל. אז אני אציג את נבית. נבית בראל היא משוררת, כלת פרס ראש הממשלה לשנת 2017, מנהלת תחום הספרות העברית בהוצאת ידיעות ספרים, חברת מדור ספרות של משרד התרבות, דוקטורנטית בבית הספר למדעי התרבות באוניברסיטת תל אביב. אני מאוד שמח להזמין את נבית לפתוח את הערב שלנו. תודה רבה, ערב טוב, תודה שבאתם. אנחנו ילדי התקופה, התקופה היא פוליטית. כל המעשים היומיומיים או הליליים שלך, שלנו, שלכם, הם מעשים פוליטיים. תרצה או לא תרצה, לגנים שלך עבר פוליטי. לאור גוון פוליטי, לעיניים היבט פוליטי. כך או אחרת, לכל דבריך הדהוד, לכל שתיקותיך ההשתמעות פוליטיים. אף בלכתך בסבך היער אתה צועד צעדים פוליטיים על קרקע פוליטית. גם שירים לא פוליטיים הם פוליטיים. ובמרומים מאיר ירח זה מכבר לא ירחי להיות או להיות. זו השאלה. איזו שאלה חביבי? השב בהקלה. שאלה פוליטית. אינך חייב להיות בן אנוש כדי להיות בעל משמעות פוליטית. די בכך שתהיה נפט גולמי, מספו מרוכז, חומר גלם ממוחזר, או אף שולחן ישיבות, שעל צורתו התווכחו חודשים ארוכים מסביב לאיזה שולחן יש לשאת ולתת על אודות חיים ומוות, עגול או מרובע. בינתיים אנשים נהרגו, חיות גבעו, בתים עלו בלהבות ושדות צמחו פרא, כמו בתקופות קדם פחות פוליטיות. כל דבר שאתה עושה אתה פוליטי, אין בכלל דבר שלא יוצא פוליטי, אתה פוליטי, אני פוליטית, איך אני רוצה שלא יהיה פוליטי, גם אני רוצה שלא יהיה פוליטי, אתה פוליטי, אני פוליטי. ויסלבה שימבורסקה, המשוררת כלת פרס נובל. אני שמחה לדבר עם שלוש משוררות שאני אוהבת ומעריכה. אני אציג אותן כל אחת כשאפנה אליהן, ואת השאלה הראשונה אני רוצה להפנות לתהל פרוש. זוהי תהל פרוש, משוררת, סופרת, מסעית ועיתונאית. ספר שיריה הראשון שמו בצע, שימו לב איזה שם מיוחד לקובץ שירים, ראשון בצע, יצא בהוצאת מוסד ביאליק בשנת 2014. במשך שנתיים כתבה טור אישי במוסף סוף השבוע של עיתון הארץ, אתם אולי מכירים. כותבת עבודת דוקטורט במחלקה לספרות עברית באוניברסיטת בן גוריון בבאר שבע על ניאו-ליברליזם בספרות עברית עכשווית. תהל פרוש, דמותך, דיוקנך, פאר את את שער מגזין, מגזין ספרותי בינלאומי. תזכירי לי מה שמו היה? World Literature Today. דברי אל המיקרופון, תהל. שומעים אותי? לא שומעים? לא שומעים. עכשיו? כן, אוקיי. למגזין קראו World Literature Today. מתי זה היה? לפני כשנתיים, שלוש? מאי 2015, שלוש שנים. לפני כשלוש שנים, והכותרת שהודפסה על גבי דיוקנך, כתוב היה, השירה הישראלית היא שירה חדשה. במה הם רואים את השירה הישראלית שנכתבת היום, כמו השירה שלך, כחדשה ומעניינת? וואו, טוב, זאת שאלה שצריך להפנות לאורחים של World Literature Today, אני... כן, אבל את קראת את הכתבה, ואת כן, את לא, ראית. זאת אומרת, אני חושבת שמה... למה הם התעניינו דווקא בשירה הישראלית שנכתבת היום?
אני באמת לא יודעת, לא יכולה לענות לגבי, כלומר, באופן כללי, לגבי המשוררים שנבחרו לאישו הזה, אבל... זה היה בארצות הברית או ב... ארצות הברית, בארצות הברית. אני יכולה לומר שעל בצע, למשל, נערכו, כאילו, נכתבו מחקרים בעודי חיה, שזה דבר מאוד נדיר. יצא מחקר... יצא מאמר מחקרי בכתב העת של אוניברסיטת אוהיו, ואז יצא מאמר מחקרי. אלו שאלות הם מתעסקים, למה הם מתעניינו? והם מתעסקים הרבה בשאלה של איך השירה בעצם מדברת על הכלכלה. או איך השירה בעצם יכולה להיות שקועה בכלכלה, או הכלכלה שקועה בשירה, האם השירה בעצם יכולה לעשות אקט פוליטי. אם יש לה איזושהי פעולה, שהיא פעולה כזאת בעולם, בכלל פעולה, כן, המשמעות של פעולה. אז אני חושבת שבעיקר זה מה שהם נראה לי מסתובבים סביבו. זאת אומרת... והפרויקט השירי שלך כרוך בהתנגדות לניאו-ליברליזם, במחשבה על האופן שבו אנחנו מסתכרים, מתפקדים כסחירים, כפועלים בעולם, כמטפסים חברתיים. יש לי בכלל בעיה עם ההצבה של השאלה מלכתחילה. איזו שאלה? של השאלה, כלומר, של פוליטי מול אומנות ומול שירה, כלומר, להציב את זה במעין איזה סוג של כמו קורדינטות כאלה ש... שונות. אני כותבת למשל, זה לא פרויקט כאילו במובן הזה, שאני כותבת על מה שאני חשה אותו. זאת אומרת, אם אני מרגישה שאני נורא מאוהבת, והאנרגיה הזאת של אהבה גורמת לי לכתוב, אז אני כותבת שיר שכנראה יעסוק בתשוקה. ואם האנרגיה הזאת של הזעם, למשל, על הכלכלה, הזעם הזה בוער, אז האנרגיה הזאת היא מה שתצא... בשירה. אז במובן הזה, הסיווגים האלה, הם סיווגים שאני, שכיוצרת, קשה לי להתייחס אליהם. אולי כחוקרת אני יכולה להתייחס אליהם, אבל כיוצרת, הפרויקט שלי הוא פרויקט של, איך אני אומר את זה, לדבר או לדבר את הדבר שאני חיה אותו. בואי דברי את הדבר שאת חיה אותו, קראי לנו את השיר מתוך הברושור שמונח על שולחנכם, אישה יולדת ילד, כדי שנבין קצת על השפה הפואטית של תהל פרוש. אוקיי, טוב, הוא לא מועמד. תהל פרוש אם חד הורית וכותבת על זה, כותבת על תלאות הפרנסה שלה, בין היתר בצורה הזאת. רגע, לא, אני רוצה לדייק. אני אם בהורות משותפת, יש הבדל מאוד מאוד גדול בין אם חד-הורית לאם בהורות משותפת. הרבה יותר קל. משפחה דו-גרעינית. כן, משפחה, יפה. כן, גם יוניתי במשפחה דו-גרעינית, כך שזה... משפחה דו-גרעינית. משפחה דו-גרעינית, כך שזה דבר... קור המצרף. כן. כן, ואני חושבת ש... כן, אוקיי, אני אקרא לכם את השיר הראשון שנמצא אצלכם בחוברת שיצאה, הוא לא מועמד, כמו שהוא היה, הוא, כאילו, כתוב כן, אצלי. לשירה, בשירה בניגוד לרוב הפרוזה, יש משמעות לחלוקת השורות, יש משמעות לאופן שבו קוצצים אותן, ויש משמעות לאופן שבו הן מונחות על ה... על הנייר. היום יש המון מעצבים גרפיים והמון אנשים שלומדים עיצוב, אבל אולי פחות מדי אנשים שמבינים את משמעותה של המילה באופן שבו היא מונחת בטור השירי, ולכן אתם רואים את זה ככה מיושר לשני הצדדים, זה לא אמור להיות ככה. אבל כולכם תרוצו לקנות את הספר בצע מאת אל פרוש ותראו איך זה מונח. לא, זה לא בבית, זה מונח. זה כתב יד חדש. זה כתב יד חדש, זה בבחורה עולמית. בבחורה עולמית. קראינה, תהל. אישה יולדת ילד. רגע, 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 נביא את המיקרופון. אוקיי. כן. הנה. לא, אתם יודעים מה, אני רוצה לקרוא לכם שיר אחר דווקא זה שלא נמצא שם. לא, אנחנו רוצים, אנחנו פשוט, זה נמצא מולם וזה יותר נוח להם. הנה.
אז אני אקרא לכם את השיר הראשון ואחרי זה את השיר השני, כי הוא שיר שיותר, אני חושבת שהוא יותר נוגע במה שאני מנסה להעביר בקובץ הנוכחי. ילד שלי, ילד שלי, אלה מפלצות הבית שאני מאכילה כל יום. לפקוח עיניך היפות לתוך אור ניגר, אני מפתה אותן לשתוק בחלב ודבש, בלחם מתוק וריבה סגולה, עד אין קירות רועדים, אין גג נעלם, ואנחנו הדברים מונחים במקומם. אז זה הראשון, והשיר שמונח לפניכם, תודה. השיר שמונח לפניכם הוא זה. אישה יולדת ילד, שמיים מבקיעים לה נגלה סודה, והיא שוכבת פקועה ורתוחה ותינוקה, תמים לחלוטין, חף מכל גלגלי העינויים. הוא בוכה לה ואינו יודע את שמה, ואינו יודע מי היא ומאיפה באה, אבל בתוכו עתיד. והיא יודעת שהוא חס בזמן חי, והיא קראה לו משם, וכמו שהיא פתחה את השער עבורו, כך היא חושבת, היא צריכה לסגור שער. לא, דווקא אהבתי את המחומש ה... עוד אחד, עוד אחד. חשבתי שזה בית נוסף. הולדת את הילד, לילד יש חדר, איפה החדר? הולדת את הילד, לילד יש עיר, איפה העיר? הולדת את הילד, לילד יש מדינה, איפה המדינה? הולדת את הילד, לילד יש מקום, איפה המקום? הולדת את הילד הזה, נשמה זהורה קראת, והוא בא. זאת הטעימה מהפואטיקה של תאיר פרוש. שייח חסין חליווה, את אשת חינוך, את מתגוררת ביפו? נכון. סופרת ומשוררת, במקור מכפר בדואי לא מוכר, ליד חיפה, משנות ה-90 חיה ביפו, עוסקת בהוראה שנים רבות, ומזה 4 שנים עובדת כמנחה במכון הדמוקרטי לחינוך ולחברה. משנת 2015 הוציאה 3 אוספים של סיפורים קצרים וספר שירה אחד. את כותבת בשפה העברית. מעט מאוד כתבתי בעברית. בעיקר אני כותבת בערבית, אבל היו כמה ניסיונות. בואי, ספרי לי על האופן שבו את חושבת על היצירה שלך בשתי שפות. שפה שהיא שפת האם שלך, והשפה השנייה שהיא שפת המרחב הציבורי שלך. האמת, אני רוצה ככה לחדד משהו. המעט מאוד שכתבתי בעברית היה מכוון לקהל דובר עברית. לעקות קצת, להכאיב קצת. ולקהל דובר ערבית, את לא רוצה? אתם את לא רוצה לעקות או להכאיב? לא, אני מכאיבה יותר שם. פה קצת, כן. ואני לא הייתי גם בטוחה לגבי השפה. היום אני עובדת יחד עם רחל פרץ, חברה טובה שלי, משוררת גדולה, על ספר ראשון בעברית. אנחנו מתרגמות יחד, שירה. ושם זה ממש בולט, כל החיכוכים האלה, אבל בערבית זה ככה, בעברית לא יוצא ככה, זה לא טוב, מה לעשות? את מרגישה את זה בעצמך, היות שאת דו-לשונית, או שאת צריכה שרחל תאמר לך שזה לא נשמע טוב בעברית, או שאפשר לדעת? לא, היא צריכה להגיד לי, אבל למשל, היא גם מאוד ככה באה, היא מאוד קשוחה איתי, אבל לפעמים ככה אני באה, מביאה איזה מילה בעברית, למשל, זה אתמול היה או שלשום, אני לא זוכרת, שהבאתי את המילה ממסטק. אז היא אומרת לי, מה זה הממסטק הזה? אמרתי לה, זה מסטיק, לא אס מסטיק, אז זה ממסטק. ואז היא אומרת לי, אז ניקח את זה? זה נאולוגיזם ששגור בכתיבה הפואטית. כן, ואז האמת שאני לא חושבת בעברית, אני אף פעם לא חושבת בעברית. גם כשכתבתי המעט בעברית, חשבתי בערבית, והתרגום בראש. אני לא יודעת איך זה יצא, כאילו, עוד לא קיבלתי ביקורת על זה. לא הבאתי את זה לרחל עדיין. כל יוצר,
נע במראות, בשלל מראות, והמראה שאולי הכי לפעמים הוא נלכד בה, בניגוד לרצונו, היא המראה של הזהות, ולפעמים מתייגים אותו באופן מסוים. איך מתייגים אותך, זאת אומרת, איך רואים אותך, המשוררת הפלסטינית תושבת ישראל, שכותבת בערבית לקהל ערבי, איך הקהל הזה רואה אותך? ואיך קהל כמוני רואה אותך? האמת שזה... הקהל הערבי בכלל, הוא מחפש את, את הפלסטיניות בתוך השירה שלי. ואז הוא נתפס ככה לאיזה משפט. מה זאת אומרת לחפש את הפלסטין? איפה כואב לי בתור אישה שחיה תחת כיבוש? איפה אני מדברת על העקירה שלי? איפה אני מדברת על הפליטות שלי? למרות שכשאני כותבת על זה, לא בהכרח אני מדברת פוליטיקה. אני יכולה לדבר גם... מתוך הנשיות שלי. הקוראה העברי דווקא מחפש את המקום הזה של אישה שמדברת על כיבוש, אבל הוא גם יותר, ככה לדעתי, יותר סלחני. יותר סלחני גם מהכיוון של, טוב, ניתן לה, שתדבר על זה, כאילו, בסדר, קשה לה וזה. אבל... הקהל הערבי, אני יותר קשה איתו. אני יותר קשה כי אני לא אוהבת ששמים לי גבולות. כאילו, ככה לא אומרים וככה לא מדברים וככה מולדת היא לא ככה. איפה הנוסטלגיה? למה את מדברת ככה על המולדת? ושם יותר נוח לי כי אוצר המילים שלי הוא יותר עשיר, אז אני יכולה להיות יותר שולטת בתשובות שלי. הקהל העברי, אני, בוא נגיד שזה חדש בשבילי, מאוד מאוד חדש. אני עדיין גם בודקת. עדיין בודקת דברים, איך מגיבים, איך, לפעמים גם קשה כשאני מביאה שיר ואחרי תרגום ואחרי עריכה, אני רוצה לראות גם את החלק הערבי, גם כשזה כתוב בעברית, גם כשזה מגיע בעברית, אני רוצה שיהיה התחושה הערבית שלי שנמצאת שם בשיר, אני רוצה אותה, אני רוצה אותה נוכחת. קריא לנו את השיר מולדת, זה גם נמצא אצלכם? בחוברת הקטנה? אני חייבת להגיד שהשיר הזה הוא השיר הראשוני, כאילו מהשירים הראשונים שכתבתי, והוא הכי תורגם והכי דובר ותורגם לגרמנית. אתה אף פעם לא יודע מה מיצירתך יהפוך להיות מין להיט כזה, a crowd pleaser. מוזר לי, אבל... בוא נבחן, מה יש בו שהוא כזה crowd pleaser? כן, יש בו מולדת שהיא נעליים, זהו. הייתי ילדה קטנה, קטנה מאוד. אף אחד מסביבי לא טרח לספר לי על מולדת במשך שני חורפים, חורפים? כן. חורפים רצופים, סברתי שמולדת הנה שקית הניילון החזקה אשר שורדת סביב הנעליים שלנו יום שלם והנה נותנת לבוץ לחדור דרכה. הייתי בטוחה שהחורף הוא הגלות והנעל החזקה היא המולדת החלופית. הנעל החזקה היא המולדת החלופית. בואו ניקח איזה שנייה לחשוב על כך. יונית נאמן, שספר שיריה החדש ממש ראה אור בימים אלה, נכון? עורכת ספרות בסדרת מכתוב, ועורכת את אתר העוקץ. אם מי מכם לא מכיר את אתר העוקץ, יעשה זאת מיד כשיצא מכאן. ספר שיריה השני, הנה הוא איתנו, עם לב נופל, עם לב נופל, ראה אור בחודש מרץ האחרון בהוצאת לוקוס. היא כותבת את עבודת הדוקטורט שלה בנושא האישה הזרה בספרות העברית, באוניברסיטת בן גוריון. כאילו כותבת, אבל... זה הנושא מאוד פוליטית. בואי, קחי את ה... שומעים? שומעים? יונית, את משוררת פוליטית. תהל עכשיו. לא סתם, אני מאוד מזדהה עם מה שויסלבה כתבה. אני חושבת שאין דבר בעולם הזה שהוא לא פוליטי, אין סטינג שהוא לא פוליטי, אין מופע שהוא לא פוליטי, אין הוויה, אין קיום שהוא לא פוליטי.
וכמו שהיא אומרת, גם שירה שהיא לא פוליטית במופגן, גם היא כמובן פוליטית. ואפילו הערב הזה הוא ערב פוליטי. אני מסתכל מי יושב בקהל, מאיזה צבע שולט במי שיושב, מי מנקה לנו את השולחנות ואת הרצפה אחרי שאנחנו הולכים, מאיזה חלק של העיר בירושלים הם מגיעים. הכלכלה של הערב הזה היא פוליטית. זה קצת זול מדי מה שעשית. יכול להיות. ממש זול. יכול להיות, אבל אני חושבת שאי אפשר לשהות במרחב בלי לדבר על חלוקת משאבים בתוכו, ואי אפשר לא להתייחס לדבר הזה. למה? וקרבי אותו אליך, יונית נשמע. זה מרגיש כמו זה, כמו כוכבת רוק. אני, תראי, כולנו נשים משכילות, אנחנו חבשנו את ספסלי האקדמיה. ואנחנו חיים בתקופה שבה נהוג לומר שהכל הוא פוליטי, זה לא דבר, זה לא דבר... זה המובן מאליו. זה המובן, בדיוק, זה המובן מאליו. אבל אני שואלת כדי להציב לך מעקש, האם כשאנחנו אומרות הכל פוליטי, האם אנחנו לא שומטות את הקרקע תחת רגלינו? נכון, זה החלק השני של התשובה. האם כשאתה אומר שהכל הוא זה, אתה לא בעצם מסתכל עליו מהצד השני ואומר שום דבר הוא לא זה? אז זה החלק השני של התשובה שלי. יגידו אנשים שספרות או שירה פוליטית היא ספרות שמתייחסת באופן מיידי לאירועים חדשותיים שקורים, שמבוטא בהם מה שנתפס בציבור הרחב ולא בקרב כמה חוקרים באקדמיה כפוליטי. זאת אומרת שאנחנו מדברים על התקופה הפוליטית בשירתה של דליה רביקוביץ', אנחנו לא חושבים על אהבת תפוח הזהב, אנחנו חושבים על השירים נגד מלחמת לבנון. כן, אני מסכימה איתך. אני חושבת שדווקא בעיניי נורא קל למסגר שירה פוליטית כשירה שמתייחסת לאירועי השעה, נגיד המדיניים, ביטחוניים, וזה כמובן זאת כן שירה פוליטית, אבל נגיד הספר הזה נתפס וגם כתבו עליו כאילו פחות פוליטי מהספר הראשון שכתבתי, שהכותרת שלו הייתה כשירדנו מהעצים, והכותרת הזאת נתפסה ככותרת מאוד פוליטית. ואז, מאחר שאני, כפי שאתם בוודאי מבחינים, אני משתייכת לעדות המזרח, אז אוטומטית מחפשים את המזרחיות בשירה שלי. וזאת גם מוטיבציה פוליטית, גם מצד הקורא. גם הקורא לא מגיע חף לתוך... את חושבת שאוטומטית מחפשים את המזרחיות בשירה שלך? או שאת מפנה זרקור, את כותבת על שלט... ירדנו מהעצים, את קוראת לספר השירה שלך, ואנשים מחפשים אצלך את העצים הללו. נכון. ספר השירה שלי נקרא ממש, לי קוראים נבית בראל, אני דור ראשון בארץ, שני הוריי נולדו בלוב בצפון אפריקה, אף אחד לא חיפש קוסקוס עד שלא אמרתי שאני צפון אפריקאית, ואז שאלו אותי איפה הקוסקוס בשירייך, המשורר חתן פרס ישראל ארז ביטון אמר, אבל נבית את משוררת רגילה לגמרי, את לא משוררת מזרחית, ואני אומרת לו, כל מה שאני כותבת הוא מזרחי, שאלו את גדול הקומיקאים בדורנו, ג'רי סיינפלד, מה מתוך המופע הסטנדאפ שלך הוא הומור יהודי. הוא אמר הכל, כל בדיחה שאי פעם סיפרתי היא הומור יהודי. אז אמנם מחפשים את זה אצלך או שאת מפנה אותם לשם? בואי נחשוב על זה כשאת קוראת לנו לפחות את העמוד הראשון מתוך הברושור של שירך שמופיע כאן. אני רק אשלים את מה שלא הספקתי לומר, שבעיניי דווקא עיסוק בנושאים מושתקים הוא עיסוק פוליטי. והעובדה שנגיד הספר השני מתייחס לנושאים שהם יותר לכאורה דומסטיים ויותר קשורים לגוף ולגוף כאתר פוליטי, זה לא פחות פוליטי מלהתעסק בכיבוש או מלהתעסק בשיח המזרחי בשירה. זה פוליטי, כי אלה הם נושאים שהם במובהק פוליטיים. ואני כן, אני יודעת, זאת אומרת, אני יודעת בוודאות שמחפשים מחפשים את מה שיש, את הקוסקוס, את הג'חנו לצורך העניין בשירה שלי, זה שאלות שאני שאלת כל הזמן. החל מהרמת גבה לגבי העובדה שנגיד יש לי סיי בנושאים שהם לא כאלה,
וחלה בהשתאות לגבי, לגבי עצם השפה ש, שבה אני מדברת. אז כן, זה לא הדמיון המזרחי שלי, אני יודעת בפירוש שזה מה ש, שמחפשים, ו, ואני גם חושבת שעיסוק ב... אם הזכרת את עבודת הדוקטורט שאינה נכתבת, שהיא עוסקת בשיקסה, ושלצורך העבודה הזאת למדתי יידיש, אני חושבת שזה... נכנסת להם ל... מה? נכנסת לאזורים האסורים. נכון, בדיוק, וזה מסוג הדברים שמעוררים בישראל במיוחד, הרמת גבה קולוסלית. אבל הם גם, זאת אומרת, שואבים סיפוק רב מהדבר הזה, זאת אומרת, אני ערכתי ספר שנקרא יהודי לוב, שכתב פרופסור מוריס רומני, שמגולל את סיפורה של הגלות הזאת, ובאותה שנה ערכתי גם אנתולוגיה של אוצר מספרות היידיש, הנחתי אותם זה לצד זה, ואני גאה בכל אחד מהם, לא ראיתי הרמות גבה. טוב, בואי נשמע לפחות את העמוד הראשון, כי זה שיר ארוך, שיר ממש, ממש אפי. אפוקליפסה 3, יש סדרה של חמש אפוקליפסות? כן. כולם היו עסוקים בבריאות הגוף והנפש, ולא סמכו עוד על הרפואה המערבית. הערים נמלאו מטפלים אלטרנטיביים למיניהם, ומומחים לתורות מן המזרח. בתי ספר לרפואה משלימה נפתחו והכשירו עוד ועוד מטפלים, ובקופות החולים הרגילות הציעו טיפולים במחיר מסובסד. אנשים הלכו בבוקר לעבודה בהייטק ועבדו על מיזמים וחלמו על אופציות, ובערב התפנו לעשות יוגה וטייצ'י וקונג פו ואייקידו וג'יו ג'יצו. קרנם של הפסיכולוגים ירדה, וממילא רוב האנושות לא הייתה יכולה לממן את 50 הדקות המקודשות האלה. גם רפואה משלימה לא הייתה לכל כיס, אבל אנשים נואשו כל הזמן והלכו לשכך את המכאובים בדיקור יפני ובדיקור סיני ובעיסוי טווינה ובשיטת אילן גרינברג ובשיטת אילן לב, ומצאו לעצמם טיפולי וואטסו וגוף נפש וטרנספרסונלי והקומי, וכל הזמן רצו שמישהו ייגע בהן. עצור? לא, תמשיכי עד מי... והייתה שעתן היפה של המתקשרות והעדעונים והבקיעים בחוכמת הנסתר, ומיני מעפעפות ומנחשות וקוראות בקפה ורבנים ומקובלים שהשמות שלהם עברו מפה לאוזן. כמה סמיך. אז כמה סמיך, לכמה מקומות נזרקנו בדבר הזה. אני רוצה לדבר על האומץ לחולין. יונית כבר התחילה לדבר על כך ש, שגם כשהיא כותבת על המטבח ועל הבית ועל, ועל טיפול בילד, זה מבחינתה פרויקט פוליטי. מי שטבעה את המונח האומץ לחולין היא לאה גולדברג, שב-1939 נקלעה לפולמוס עם נתן אלתרמן, ממש עם פרוץ מלחמת העולם השנייה. נתן אלתרמן אמר שבשעה כזאת שבה רועמים התותחים, יש לכתוב מעין שירה מגויסת, אני לא מצטטת אותו, אני אומרת, אני עושה פרפרזה לדבריו, אנחנו צריכים לכתוב על המלחמה. כי זו השעה וזה מה שבוער בנו. ובתגובה לכך כתבה לאה גולדברג, לא רשות לכתוב שירי אהבה בימי מלחמה, אלא הכרח, כי דווקא בימי המלחמה רב כוחה של האהבה על פני המלחמה, והיא התעקשה לכתוב שירים כמו האומנם, עוד יבואו ימים בסליחה ובחסד, דווקא בימים ההם. עכשיו, אנחנו נמצאים בזמנים שבהם קשה מאוד להפריד על מה בוכים ועל מי בוכים. אנחנו רק אך לפני שבועיים או שלושה רקדו אלפים בכיכר רבין בתל אביב, ביום שבו למעלה מ-60 איש הוצאו להורג, אנשים מפגינים בלתי חמושים, שעה וחצי מכיכר רבין הזאת. איך את מתמודדת עם התקופה המסובכת, הסבוכה, האלימה שאנחנו חיים איתה, והאם את מפנה לכל זה עורף כשאת כותבת שירים על מפלצות הבית? תהל. כן, זאת שאלה מאוד מאוד טובה, אני מתעסקת בה ממש הרבה, כחלק מהמשימה שלנו, אני מנסח שפה לתקופה הזאת, ומאוד מאוד קשה לנסח שפה. למה שקורה היום, ואפשר להגיד שאם מדברים על פרויקט, זה הפרויקט שלי, למצוא שפה, ליצור שפה מהחומר הזה שהוא מילים שיכול
שיכול לדבר, שיכול לדבר את זה, זה, זה מאוד מאוד, מאוד מאוד קשה. הפניית עורף, לא, השירים שאני קראתי הם שירים שמדברים על, על המפלצות, מפלצות הבית, המצא, עבורי הם שירים ששוב מנסים לנסח, אופנים של כאב, וכאב שעבורי אין לו מילים בשפה, בצורות חדשות. אני, כלומר, כשאני, נגיד, בשירה שלי, אני לא נוגעת, למשל, אני מוצאת את עצמי, לא נוגעת בקונפליקט הישראלי-פלסטיני, לא נוגעת בו, לא מסוגלת. אין לי, אין לי את האפשרות המילולית לעשות את זה. אני יודעת את זה. המילים שלי לא עומדות שם. הן לא מתייצבות מול... אבל גם, גם כשאת כותבת על מפלצות הבית, אמרת עכשיו שאת כותבת על דברים ש, ש, על כאב שאין לו מילים בשפה. קריסטבה אמרה, את הסמיוטי, אנחנו רואים את, את העקבות שלו בתוך השפה הפואטית. אז אנחנו, אנחנו צריכים לחפש עקבות של ה... כמה, כן. אבל זה עדיין, כלומר, זה משהו ש... אני יודעת למה אני מתכוונת כשאני כותבת את זה, אני לא מעוניינת לפרק את זה. אבל אני אומרת, אם אני מסתכלת על החומרים, על החומרים שאני יוצרת מהם כרגע, הם לא נכנסים לשם. אני יכולה לכתוב על זה מסות, אני יכולה לכתוב על זה חיבורים, לא יודעת, לחשוב על זה באופנים אחרים, אבל בשירה אני לא יכולה לכתוב את זה. אני התעסק, אני קראתי את המון, כלומר, בזמן האחרון, את אבות ישורון. הוא מאוד מאוד מעסיק אותי. הוא בעיניי משורר הכאב הגדול שיצר מתוך ה... באמת, מתוך מה שבאמת אין לו, אין לו אפשרות פשוט להיות, להיות כאילו באמת בסדר, כלומר בסדר. אבות ישורון, השיר הראשון שפרסם אבות ישורון, פסח על כוחים. פסח על כוחים. גרם לו לעמדה מאוד בדיוק, לעמדה מאוד צדדית ושולית. רוב חייו השיריים, רוב חייו בכלל, היה אבות ישורון, יחיאל פרל מוטרקן, משורר נידח. נידח, מספרים על כך שכשהוא היה יושב בבית הקפה של המשוררים ברחוב דיזינגוף בתל אביב, היה שולחן של אלתרמן והיה שולחן של שלונסקי, ואילו אבות ישורון היה יושב בשולחן משלו עם הפנים לחלון. לאלתרמן הוא קרא אחרימן, מכיוון שהוא החרים אותו, הוא הרגיש שהוא מחרימים אותו ולא מפרסמים משיריו. שירו הראשון, פסח על כוחים, הוא שיר שאני ככל שאקרא אותו יותר, כך הוא יהיה סתום לי יותר. ובו הוא אומר, שהגעתי פליט לחוף ימה של, של פלסטינאי, עזרו לי נשים פלסטיניות לרדת אל החוף, והרגשתי שהם, שכאן, שזאת הייתה אמא שלי. בין היתר, אבות ישורון כותב שם גם בערבית, בשברי ערבית בתעתיק עברי, וגם ביידיש. את השפה השבורה הזאת הוא כתב כל ימיו. את חושבת שזה הדגם, זה הדגם לשירה פוליטית שעוסקת בסכסוך על הקרקע? יש ניסיון עצום, באמת, כאילו, יוצא דופן. ליצור, ממש ליצור, כאילו, לקחת את, את השפה כחומר ממש, ולנסות ליצור ממש מופסל, כאילו, את, את הכאב הזה, שבאמת קשה לומר לו... ככה, מה את אומרת על, על משוררות ישראליות שאומרות, לא, לא, אנחנו לא, אנחנו, הפרויקט הפוליטי שלנו הוא אולי כלכלי, הוא אולי, אולי פמיניסטי, אבל, אבל על... עמדתנו כבנות לעם כובש, אנחנו, לזה אנחנו מפנות עורף. זה, זה כבר, על זה אנחנו לא יכולות, על זה אנחנו לא יכולים, לא יכולות לכתוב שירה. זה פריבילגיה שאין לי אותה, אז... למרות ש... אני מכבדת גם בחירות של אנשים, כאילו, גם בכתיבה, זה... תהל דיברה על, על, על מילים. ואנחנו בדרך כלל מאמצים מילים שהם לקסיקון שלנו. למשל, כשאני מסתכלת על השירה שלי או על איך שאנשים הלקסיקון שלי הוא מאוד בדואי, מאוד מאוד מתקשר לכפר, למרות שאני כבר יותר מ-30 שנה אני לא נמצאת שם, אבל
זה מה שעל זה גדלתי ועל זה מוטמע מאוד, מאוד חזק בתוכי. את דיברת לפני רגע על ספרות מגויסת, על שירה מגויסת. שירה מטעם. האמת שזה גבול מאוד דק, כאילו אם את אומרת שמשורר צריך לכתוב גם על כיבוש בתור אחד שהוא בא מהעם הכובש, זה גם להיות מגויס באיזשהו צורה למשהו, זה גם צריך אומץ, אומץ, אומץ גדול. אני יכולה לכתוב על כיבוש מהמקום של הנכבש. הכובש, לכתוב על כיבוש, זה אומץ. אני יכולה לתאר שקדיה בפריחתה, ואת, ומחמוד דרוויש יתאר את פרחי השקד, וזאת תהיה, וזה, ואלה יהיו שני עצים אחרים לחלוטין. נכון, נכון. אבל אני מצפה הרבה אנשים, כשדיברת לפני רגע על הוצאה להורג, ואנשים שישראלים אומרים, זה בשמי? זה בשמי? אז הוא יוצא להתאר את שמו, להגיד, שנייה, זה לא בשמי. אתם עושים את זה לא בשמי. וזה קצת דומה גם, קצת קשה מה שאני אגיד, שכשיש כל מיני פיגועים, אז אני צריכה, אני זוכרת שכשרבין נרצח הייתי סטודנטית, שנה א' אולי, ואז המרצה אמר לי, ובאתי מזועזעת, וזה אומר לי, בתל אביב, אז המרצה אומר לי, שכה, תגידי תודה שלא ערבי נרצח אותו. אז אני אומרת, אבל כאילו, למה הוא חושב ככה? הוא אומר לי, כן, אני עכשיו הייתי צריכה, לא יודעת מה לסבול. ובאותו, שבוע אחרי היה איזה פיגוע, וחברה שהיינו יושבות ללמוד ביחד, היא אמרה, סליחה שכה, אני לא יכולה לשבת איתך היום. אז שנייה, מה, כאילו, עכשיו את לא חברה שלי? וכל הזמן צריך להתנצל על זה, כאילו, זה המקום שאני לא רוצה להתנצל על שום דבר. הספרות, אני לא רוצה. הספרות, היצירה שלך. אני לא מתנצלת, לא. אם יש דבר אחד שאני מתנצלת בשירה שלי, זה לכפר שלי, שלא אהבתי אותו מספיק. לא אהבתי אותו מספיק, ולא נתנו לי לאהוב אותו, כאילו. מול הכפר שלי יש כפר יהודי, שיש לו חשמל ומים וכבישים ובתי ספר, וארטיק, ריבונו של עולם, יש ארטיק, שלא יכולתי להרשות לעצמי, כי אין חשמל. ואז אני לא מספיק אהבתי את המקום הזה, וכשהרסו אותו, ופתאום אני רוצה לאהוב אותו מספיק, הוא לא נמצא. על זה אני מתנצלת. אז זה פוליטי? זה כן פוליטי. אבל אני לא תופסת אותו במובן הזה. אני לא רואה אותו ככה. אני רק רוצה לעמוד שם ולהגיד, שנייה, סליחה שלא אהבתי אותך מספיק, שהיית כל כך יפה, ונתת המון דברים, ולאנשים שהיו שם, שכל כך סניתי אותם, הדודות, הדודים, ופתאום אני אומרת, לא מגיע להם. כי אני ראיתי שהם חלשים מאוד, אבל הם לא, הם היו מוחלשים. את זה לא הבנתי בתור ילדה, בגלל זה ראיתי את המולדת. נעל. שיחה. את רגע, אנחנו, כשנסיים, אנחנו נפנה שאלות לקהל, את יכולה לרשום לעצמך את זה ואנחנו נזכור אותך. את כותבת שירה על פי דגם של שירה לירית, שירה מערבית. נשים בכפר שלך או נשים מהחברה שלך גדלו על שירה לירית מערבית, או כתבו שירת חול, כתבו שירה מהסוג הזה, או שזה זה חלק מתרבות אחרת שצרחת במקומות אחרים. זאת אומרת, אנחנו הרי לא, אף אחת מאיתנו לא המציאה את השירה. מניין אכלת את שירייך? דווקא בדגם הזה. קודם כל, את מדברת על כפר שכל אנשים כמעט לא ידעו קרוא וכתוב. והגברים, גם המבוגרים, את משוררת ראשונה בשושלת של לא רק שושלת משפחתית, אלא משוררת ראשונה האמת שהתחלתי לכתוב רק לפני 4-5 שנים. זה, אני לא יודעת, כאילו, זה משהו שהוא קצת מאוחר. אבל מאיפה אני כותבת את השירה? קודם כל, אני גדלתי בתור תלמידה על שירה קלאסית, ואהבתי מאוד שירה ערבית קלאסית, שפה ערבית קלאסית חזקה. איזה משוררים? המשוררים הג'אהלים, משוררים. גברים? כן. מעט מאוד יש משוררות ערביות.
היו. מעט מאוד. אני גדלתי על שירה שהיא מאוד מאוד קלאסית. גדלתי לא בבית שלי, כי לא היו, לא הייתה שירה, לא היו, לא היו הספרים. אנשים לא ידעו לקרוא וכתוב. והשירה שאני לומדת אותה, דרך אגב, אני לומדת את השירה שלי. כי כשאחרי שאני כותבת, אני אומרת מאיפה זה בא? למה אני כותבת ככה? דבר ראשון שאני, ככה אני מרגישה, אני לא אוהבת שפה שהיא מאובנת, שפה שהיא מאוד, יש בה חוקים. זה קצת דומה לאישיות שלי, לשבור חוקים. אז באופן פרדוקסלי, השירה המערבית, על פי הדגם הליר האירופאי נאמר, או האנגלוסקסי, מאפשרת לך מרחב פתוח? כן. היא נותנת לך חופש לחקור את השפה שלה? אני אוהבת את ניירודה למשל, אני אוהבת שירה שהיא את... בשקרת סילביה פלאט, הכל, זה שירה שאני אוהבת, המודר. שירה ערבית מודרנית אני לא כל כך אוהבת, זה קצת מוזר, שאני אוהבת שירה ערבית קלאסית, ואני דקלמתי בעל פה מאות בתים של שירה ערבית קלאסית, אבל במקביל אני אוהבת שירה שהיא מערבית מודרנית, שהיא ניטולת כל... את יודעת, חוקים... אני מרגישה שהם מדברים יותר חופשי. ינית, כמה משוררות יש לך בשושל, בשושלת המשפחה התימנית שלך? קודם כל, כמה מהסבתות שלנו היו אנאלפביתיות? זו שאלה לכולם. באמת, סבתא שלי התימניה הייתה, לא ידעה קרוא וכתוב, הייתה לה עברית יפהפייה, דקלמה קטעים שלמים מה... אבל התרבות המזרחית היא לא תרבות של, א', לא תרבות של כתיבת ספרות חולין, אלא רק ספרות קודש. מצד שני, התרבות התימנית היא תרבות של פיוט, נכון. ותרבות של שירה אדירה. נכון, ומצד שלישי, גם שם המשפחה שלי נעמן הוא כי הוא מתימן, וסבא רבא של אבא שלי נקרא נעמן בגלל שהוא היה נעים זמירות, אבל זה כן, מהצד הגברי, לא מהצד הנשי. לא, כן, יש לי סבתא שהייתה חותמת בביטוח לאומי עם האצבע שלה. אז אני דור ראשון להשכלה גבוהה מהצד הזה. אז איך אפשר להגיד שהדברים האלה לא פוליטיים? אבל האם כמו שכה, כשאת דוגמת את שירייך, את הדוקטורנטית מאוניברסיטת בן גוריון שקראה סילביה פלאט, או שאת... אז זו ששמעה פיוטים של שבזי בליל שבת. לא, לצערי הרב, אין לי, החוליות מנותקות, אין לי קשר מספק עם התרבות הזאת. אני יציר מובהק של קור ההיתוך, וככזאת אני באמת, התרבות שלי היא תרבות ישראלית דלה מאוד, אני לא יודעת לא ערבית, אני לא יודעת ספניולית מהצד השני, וזה כי אני גדלתי על ברכי הציונות ועל השפה העברית וחונכתי על מה שבישראל חושבים שזה תרבות המערב ויש לזה מחירים שאני משלמת, נכון. כגון? שאין לי מספיק ידע. אני לא יכולה למשל לקרוא לעצמי כמו שהרבה חלק, נגיד מהאינטלקטואלים המזרחים שהזכרת קודם לגבי השיח המזרחי, קוראים לעצמם יהודים ערבים, אחד מובהק מהם יושב בקהל, אני לא יכולה לקרוא לעצמי ככה, כי אני לא דוברת ערבית, ואני לא מחוברת בהוויה שלי לשורשים האלה, אני לא יונקת מהתרבות הזאת, לצערי. זה לא מה שלימדו אותי בבית ספר. אמנם אבל יהודי תימן ינקו מתרבות ערבית? בסדר, זה שאלות מאוד מורכבות, אבל עזבי תרבות ערבית. תרבות תימנית, אין לי שום קשר אליה. לא מכירה פתגמים, לא מכירה פיוטים, לא מכירה. נכון? הפסד גדול מאוד, מי אמר? נו, אני מקוננת על כך, אני לא אומרת את זה בגאווה. כן? נשמע, אז כנראה לא הבנת, כנראה יש לך בעיה בהבנת הנשמע. לא, אני... לא דלה, אני לא חושבת... תהל דיברה על כאב. שאותו היא מנסה למפות בשפה הפואטית. אני חושבת ששמענו עכשיו מיונית
מניפסטציה מאוד כואבת של החיצים שהיא מפנה אל עצמה, של חסר גדול. גם שיחה מדברת על גלות מבית, וגם את על גלות מתרבות. נכון. היא דלה במובן הזה שהיא הייתה יכולה להיות הרבה יותר עשירה ולינוק מיותר מקורות. בסדר, אבל את יודעת, נכון, מותר להיות מתוסכלים ולקונן ולחוש כאב. יש לי הרושם ששלושתכן לא הייתן גימנזיסטיות שכותבות שירי אהבה על אהבות נכזבות? על אהבות נכזבות. שלושתכן יצרתן את עצמכן כמשוררות בשנות ה-30 ואפילו ה-40 לחייכן, מתוך, ותקנו אותי אם אני טועה, נכון תהל, מתוך מודעות לאפקט לא, אני הייתי גימנזיסטית שכתבה שירי אהבה. אני אז גיל אפס כותבת, יחד עם זאת, את ספרך הראשון, קראת לו בצע והוצאת אותו בשנות ה-30 בחייך. לא התכוונתי להוציא ספר שירה, באמת. צד ביאליק פשוט קמו בבוקר ואמרו. תנתה אליי ואמרה, קראתי את שירייך, בואי תשבי איתי, ואמרתי, טוב! וזה היה באמת מעשה נדיר, כלומר, לא קורה בדרך כלל כל יום, אבל זה מה שקרה, וזה לא היה מתוכנן. עכשיו, תחשבו על זה שבצע היה שלוש שנים אחרי המחאה החברתית, והמחאה החברתית גרמה לי, זאת אומרת, תמיד הייתי מונעת מאיזשהו לעת פוליטי, מה שהייתי ילדה קטנה, מאז הגן לקיפוח ורגשו קיפוח וזה וזה וזה. אני כבר מזמן טוענת שפוליטיות זה גן, אוקיי? זה סוג של מוטציה. רוב האנשים לא חיים עם המוטציה הגנטית הזאת, יש כמה אנשים סכנים שכן, מיעוט באמת עצוב ונרדף, כן, אז לצערי אני שם. מה זאת אומרת הפוליטיות? כשאת אומרת הפוליטיות היא גן? הדבר הזה של להיות ער למצוקתם של אחרים, של לכאוב את הדבר הזה כאילו הדבר הזה נעשה לך. להיות במצב שבו אי צדק ולצעוק גם כשאתה כבר עובר את גיל 3. זה לא פייר, זה לא פייר. הדברים האלה הם דברים שבדרך כלל אנשים נשים קהים אליהם החל מאיזשהו גיל. למעשה אני חושבת שאנשים משילים עצמם שכבות מוסריות ככל שהם גדילים. אנחנו לא גדלים לתוך המוסר, אנחנו בעצם משילים מעלינו. אז את מיטב שירה הפוליטית שלך כתבת כגימנזיסטית? לפני שהשלת מעליי? לא, להפך, לא. מה שאני אומרת, מיטב שירתי, שירת אהבה, המנכזבת שלי, כתבתי כגימנזיסטי. ובעצם, באמת, הוא נוצר בתוך חלל של איזושהי הערה פוליטית, חברתית שלי, שהתעצמה מאוד בקיץ 2011, שאני בו גיליתי איזשהו סוג של עושר פוליטי, עושר פוליטי, עם א', דבר שהיה זר לי עד אז. עושר פוליטי וחברתי. וניסיתי להעביר את הכוח של העושר הפוליטי והחברתי הזה לתוך הכתיבה שלי. יונית, את רוצה לענות על זה? לא, רק להגיד שאני מסכימה עם מה שאת אומרת לגבי הגן, הסכמה חלקית. אני חושבת... זה לא מדי. לא, לא, לא. אני מתכוונת שיש, וגם שייכה בעצם רפררה לזה קודם, אמרה את זה בעצם, יש אנשים שאין להם ברירה אלא לחיות חיים פוליטיים, שהקיום שלהם, always, already... יושבת איתנו אחת לימיננו. נכון, אבל אני, נכון, אני חושבת שילד פלסטיני יודע שהוא פלסטיני. יש ילדים בישראל, ואני הכרתי עשרות רבות כאלה, שנגיד עד הצבא לא ידעו לאיזה עדה הם משתייכים. זאת פריבילגיה ששמורה לעדות מסוימות, אבל אני יודעת שזה מעורר תרעומת לדבר על ישראל, אז בואו נדבר על טה נאסי קוואטס, על הספר המופלא שלו שתורגם לאחרונה על ידי זוהר אלמקייס לעברית, נקרא בין העולם וביני, ממליצה לכם מאוד לקרוא אותו. תקראו מה זה להיות שחור בארצות הברית. ילד שחור, ילדה שחורה, אנשים שחורים. יכולים לקלף. לא יכולים להשיל מעליהם את אורם.
או לסוך אותו באקונומיקה, כמו שאח שלי ביקש מאמא שלי שתעשה לו כשהוא חזר פעם אחת מהגן. סמי ברדוגו, הסופר, מספר שבבסיסו, בבסיס הצבאי שבו הוא שרת, היה את הכתובת גרפיטי, הוא שחר סמי ברדוגו, אתם מכירים את האיש? כן. הוא מאוד לבן. הוא מאוד לבן. הוא עובר כ... הוא לא נראה כמו מישהו שהיינו מצפים שיקראו לו סמי ברדוגו. כן, אז הקיום הפוליטי הוא נגזרת של המקום שבו נולדת, המשפחה שלך, שם המשפחה שלך, צבע האור שלך. מבט, זה מבט של האחר. נכון, והמבט המושט עליך. ארט אמר את זה, הוא אמר כאילו, היהודי לא יכול להיפטר מהיהודי, אתה יכולת לנסות להיות יהודי. יכולת לנסות, אבל בסופו של דבר, המבט... הפרויקט הציוני הצליח בהקשר הזה. שיחה. ממש. יהודי בגולה לא יכול לחמוק מהיהודיות שלו. שיחה, למה לנו להעמיס על עצמנו כיוצרים את קופת השרצים הזאת, של הזהות, הכאב, האובדן, הגלות מבית, העקירות, המחשבה על קהל, איך הוא יראה אותי, למי אני כותבת, ופשוט לכתוב, את יודעת, אני יכולה, גם אני... על שמחה? לא, לכתוב עם שיר כאב, כל אדם שמתבגר, מתבגר צעיר, יש גיל שאנחנו לא רואים את ההורים שלנו, אנחנו לגמרי עיוורים אליהם, ולאט לאט תוך תהליך התבגרות אנחנו, אחרי שהתרחקנו מבית ילדותנו, אנחנו שווים אליו ושווים אליו לנצח, וכואבים על האופן שבו בזבזנו את שנות התבגרותנו, כשהיינו אולי ימים ולא הסתכלנו עליהם או זנחנו אותם והפנינו אליהם עורף. למה אנחנו לא יכולים לדבר על האוניברסלי, על המתבגר האוניברסלי שחוזר אל בית ילדותו? למה אנחנו לא יכולים לעשות את הדבר הזה הפשוט של כתיבה נוסטלגית או מתבגרת, ואנחנו חייבים לשים שם את המטען הזה שנקרא לו לצורך הדיון פוליטי. אני רוצה ככה שני חלקים, אבל החלק הראשון היה איזה ויכוח, לא ויכוח, משהו שכעסים בבית, אז הבת שלי אמרה לי, את חושבת שרק לך כואב? כאילו בחיים, אתם הכותבים, הסופרים חושבים שרק לכם כואב? כואב פי 10 לאנשים, אבל הם לא יכולים לכתוב על זה. הם לא יכולים להציג את זה, אז אני אומרת לה, בסדר, אז לפחות אני יכולה לכתוב על זה. אז בסדר, אל תעשי מזה עניין, כי לכולם כואב. זה דבר אחד. עכשיו, אני חושבת שאני במקרה שלי, הכתיבה באה מהמקום של הכאב. כי אני חושבת שבן אדם שלא מתבגר שחוזר באוניברסליות, בנוסטלגיה למקום, לא צריך לכתוב על זה, בסדר, שירגיש את זה, שיחיה את זה. אבל... הכתיבה, אני חושבת שהיא ניזונה, וזה חולני דרך אגב, זה הופך להיות חולני בשלב מסוים, כן, אני אומרת את זה, שאת, או הכתיבה שבאה מתוך הכאב, היא כל הזמן מחפשת את המקום הזה, כי היא ניזונה מזה. חברה אומרת לי... היא לא תרפיוטית, היא לא אקט של גירושדים? זה שני כיוונים, כי את כותבת כדי להתרפות, ואז נוצר חלל כזה גדול, ואז עוד כאב כדי לשחרר. מפלצת בולענית. כן, זה משהו נורא. אני לא יודעת, אולי אנחנו ממציאים את זה. לא, ירמיהו אמר את זה כבר. כן? כן, אז אנחנו ממציאים את זה. כן. השירה תשנה את העולם, שיחה? שאלו אותי, האמת, שאלה כזו. אני רוצה ללכת למקום קטן, קטן, קטן מאוד, לא עולם ולא... אני רוצה לדבר על רצח נשים בחברה הערבית. אני כתבתי, לא על הסוגיה הזו, בכלל, על נשים, כן? אז זה שינה משהו? כאילו... אני חושבת שזו שאלה יפה לסיים בה את החלק הזה של הדיון שלנו. אנחנו, לפני שנשמע שאלות שלכם, אני אקרא שיר משלי. לשיר קוראים ערב יום הזיכרון. אני בת למשפחה שכולה, באתי לעולם לאחר שהוריי שחלו את בנם הבכור במלחמת יום הכיפורים, בקרב ברמת הגולן. ואת השיר הזה כתבתי באחד מימי הזיכרון הראשונים שבהם הוריי כבר נפטרו מן העולם, ונותרתי עם זכר של אדם שאינני מכירה, שבמותו ציווה לי את החיים, ואני צריכה לזכור אותו כפי שזוכרים
במקומותינו, ערב יום הזיכרון. את מי אני זוכרת הערב מתחת לפנס, בצד, עומדת מול קהל כמו בעלת מום? למה באתי בין דגלים וחצוצרות, חריקות ורשרושים, חמדת הגבורה ומסירות הנפש? ישראל של מראית פני הדברים. נדמה היה שהפשיר הכל מרוב ימים ושנים, אבל הערב רק אוזלת היד שלי לנוכח הוריי וליבם החבות. צופרת הארץ וצופרת שלוותה וצופרים מכל עבר מתים צעירים בחיוכיהם המצולמים ואיש אינו חש שובע. אמרתי לך עכשיו נלך, בלי היסוס. עם המבוכה שלנו חמקנו לאורך שבילים חשוכים וידענו שאין לכל זה חשיבות. תודה רבה. טוב, יש לי חוב לאישה בחולצה האדומה שרצתה לומר לנו דבר מה. מישהו רוצה להפנות שאלה? לקהל. ערב טוב. שמי יעקב. אני אמנם לא בא מהעניין הספרותי ולא מהשירה. מקצועי הוא מתמטיקאי. שונה לחלוטין. אבל אני מבקש לפנות לגברת חסין. חסין חליווה. שכה. חליווה, חסין? כן. שכה זה השם שלי. שכה? שכה, כן. תראי, אני שמעתי את שלושתכן בקשב רב. ואני רוצה דווקא להתייחס אלייך. אמרת שאת אוהבת שירה קלאסית. ואמרת, הכתיבה באה מכאב. ואני שואל שאלה פשוטה. אם את אוהבת שירה קלאסית וכותבת שירה, את בעצם כותבת שירה שאת חובטת בעצמך. למה? משום שאני רואה בנימת הדברים שלך איזה המשכיות, איזה ספקטרום מסוים שנמשך, ובעצם את רוצה, את אומרת, אני לא שם. אני רוצה לרצות את בני עמי. אני רוצה לא לרצות... לא, היא אמרה שכשהיא כותבת לבני עמה היא דווקא... לא, היא אמרה בהתחלה שדווקא אליהם אני עוקצת אותם כן. יותר. זאת אמירה שלדעתי גם היא כדי לרצות. אוקיי, איפה השאלה יעקב? השאלה שלי היא, האם בכתיבה שלך את לא עושה בדלנות כזאת שבעצם את אומרת אני מרצה אותם, את העם שלי, כן, אבל אני חושבת אחרת. מה פתאום, אני לא רוצה לרצות אף אחד. זה דבר ראשון. זו שאלה של מתמטיקה. שאלה היא פשוטה, האם את כותבת כדי לרצות את בני עמך? למה אתה מפריע לי לשאול? אני שואל שאלה, האם את כותבת כדי לרצות, או באמת זאת ההרגשה הנטועה בתוכך שאכן היא קיימת? זאת השאלה. קודם כל, מה זה לרצות? כאילו, מה לרצות? אפילו אם אני רוצה לרצות את בני עמי, זה לא משהו, זאת לא בושה, כאילו, דבר ראשון. אבל אני לא כותבת כדי לרצות מישהו. אני לא יושבת עם רשימה ולהגיד שנייה, זה בן דוד שלי, ופה דודה שלי, ופה אבא שלי המנוח. לא, זה לא הולך ככה. אני כותב... בטח, זה כל כאב פרטי הוא כאב אוניברסלי. נגיד לכם משהו שאני אומרת לסופרים שאני עובדת איתם כעורכת. כתבו את הספר שאימא שלכם לא תרצה לקרוא, שיהיה לה מביך לקרוא, שהיא תתבייש לקרוא. זוהי ספרות. אני אבקש מכם לשאול את יונית שאלה, מכיוון שהיא צריכה ללכת בעוד כעשר דקות, אז לפני שהיא הולכת, בשמחה. זמן עבר? אפוקליפסה 3. כן, בזמן עבר. נכון, אז חלק מהאפוקליפסות כתובות בזמן הווה.
רוב בעצם. כן, יש לזה משמעות, כי אני חושבת שאחרית הימים כבר כאן, בהרבה מאוד מובנים. ונכון, גם אפוקליפסה אחד היא בזמן עבר. היא בזמן עבר, אבל זה עבר הווי. לא באמת. למה את מתכוונת? את אומרת, אחרית הימים כבר כאן. לא, יש פה למשל שיר, זה פרוזה לירית כזאת. למה הפריע לך לכתוב את הכל בזמן הווה? כי אני חושבת שכשאנחנו קוראים את זה, אנחנו כבר ההווה מאחורינו כל הזמן, אז זאת אומרת, זה... אבל המצב הזה ממשיך עכשיו. נכון, נכון. אבל אני חושבת שהייתה לי איזו תחושה של... של קפסולת זמן כזאת, שזה הדבר שיקראו ויסתכלו לאחור ויבינו כאילו מה קרה, כשהעולם הזה יחרב, וכל אחת מהאפוקליפסות האלה היא בעצם מבוא לחורבן עולמי שבעצם מתרחש כבר בימינו. בין אם זה מכירת הנשק המטורפת ותעשיות ביטחוניות וצבאיות, בין אם זה ייצור של זבל שמשתלט על העולם, זאת אומרת, הצרכנות האקססיבית שגורמת לכך שכל הזמן אנחנו מייצרים עוד ועוד ועוד זבל, בין אם זה הפריון שמשתלט על הרבה חברות, במיוחד בישראל, ויש פה תעשייה מטורפת ומטורללת של, שאני גם לוקחת בה חלק, כן, אבל, וילודה מוגברת וכו' וכו'. עניתי לך על השאלה? לא כל כך. את כנראה בעצמך לא מודעת לזה. בבקשה. אז לטהל, תהל, סליחה, את התחלת בזה שהתחלת לכתוב מתוך אהבה, שירי אהבה. ואחר כך עברת כאילו לנושא אחר, התפתח כאילו נושא אחר, זה הפוליטי ו... לא זנחתי את פעם אבל את שירי אהבה. לא, בסדר, בסדר, אבל כאילו נוסף... כאילו תחום חדש, אבל אני חושב שהכל בא מאהבה. כלומר, אם לא היה אהבה... כן, תשוקה. כן, האהבה היא הבסיס לרגישות. רק כשבאים מאהבה, אז רגישים למוסר, לצדק. אני מאוד אוהבת. זה בא רק מאהבה. אם לא, זה דברים מופשטים. חסרי רגש. לא, לא, זו התרשמות. גם התרשמות, גם התרשמות היא מבורכת. אם רוצים שזה יהיה דווקא מנוסח כשאלה, אז האם אני צודק? אם רוצים שזה יהיה... בבקשה. בוא תעביר בבקשה את המיקרופון מאחורך. זה עובד? כן. מקובל בתרבות העברית והשירה העברית שהיא הייתה ברובה גברית, שמתוך המשוררים היו אותם גדולים שנקראו הצופים לבית ישראל. מושג הם מובילים. כן. ובמיוחד זה התבטא באמת בשירה הפוליטית שלהם. מתחיל מילג וממשיך הלאה, ביאלי כמובן ואורי צבי גרינברג ואני לא אמנה אלתרמן שהזכרתם ועוד רבים אחרים. ולנשים לא היה מקום כל כך בתוך המסגרת הזאת, כיוון שאמרו שהאישה עסוקה בכאבים הפרטיים שלה, בעולם הקטן והמצומצם שלה, והיא לא מסוגלת לפעול ולדבר ולהציג דברים שמשרתים את המסר הלאומי והחברתי הכולל. איפה אתם בתוך זה? למי את מפנה את השאלה? לכולן. אני אגיד, אומר זאת כך. בהיסטוריה של הספרות העברית שהיא אנומליה, זאת אומרת, אם משווים אותה לספרויות אחרות, כן, אנחנו כותבים בשפה שלא דיברו בה, בטח שלא כתבו בה נשים, תמיד היו, השירה העברית מצטופפה סביב חבורות ספרותיות, ובכל חבורה ספרותית כזאת הייתה תמיד רק משוררת אחת. דיברו עליה תמיד בשם פרטי, כן, זה רחל, לאה, דליה, יונה וכולי, כאשר על המשוררים הגברים באמת דיברו כנביאים,
כקולות של דור וכולי, גם על המשוררת הגדולה ביותר בעיניי העברית, לאה גולדברג, כתבו רשימות ביקורת שאני קוראת אותם היום ואני לא מבינה איך הנייר לא נשרף לי מול העיניים, כתבו שהיא כותבת כמו נערת עשרה מאוהבת ושהיא חוטאת בסנטימנטליות, ועל הג'ובינליה, את הג'ובינליה שלה בכלל תיארו כמונוטונית וכולי, ואנחנו יודעים שכל הדבר הזה איננו, נכון? זאת אומרת, אנחנו יודעות כשאנחנו קוראות, גם בטח שירת רחל, יוכבד בת מרים, אסתר רב ובנות דורן המבוגרות מלאה גולדברג ב-20 ו-30 שנה, אנחנו יודעות שלא כך היא, הן לא פחות צופות לבית ישראל מאשר הגברים, אבל עם הידיעה הזאת, עם התווית הזאת של המשוררת העברית הערירית, המשונה, המשוגעת, אפרופו סילביה פלט, האקסצנטרית, הלא מקובלת בקהל המשוררים, אנחנו הולכות תמיד, אותי מזמינים לערבי שירה, שירת נשים, ולערבי שירה מזרחית, ובעוד שאני רוצה לדבר על שירה בכלל, ואל הדבר הזה אנחנו מתנגדות, ואני חושבת שעמדה של שירה פוליטית היא עמדה של סירוב, לחיות משמע להתנגד, ועבורי לכתוב משמע לסרב, ומתוך הידיעה הזאת אני מניחה כל מילה על הכתב, האם אנחנו כותבים אחרת, האם קוראים אותנו אחרת, ימים יגידו, אבל בעיניי הפרשנות של האידיום הזה, הכל פוליטי, היא המחויבות הזאת לקורבן, באשר הוא. זאת אומרת, אני כותבת שירה מזרחית, כשם שאני כותבת שירה של אישה, כשם שאני כותבת את השירה הפלסטינית, ושל הפליט, ושל כל אדם מדוכא כרגע. והמאבק שלי הוא המאבק שלו. בכל מקום שיש אדם מנוצל ומדוכא, אני כותבת אותו. וזהו. יונית, את רוצה לומר משהו? כן, מסכימה עם כל מה שאמרת, ואני חושבת שעל התקופות שאת מתייחסת אליהן באשר לשירת הצופה לבית ישראל, אז בעצם מאז התחוללה המהפכה הפמיניסטית, מאז הימים האלה, והיה גל בשנות ה-70, ואחרי זה עוד גל, וגם התפיסה של מה זה פוליטי השתנתה, ומה זה הצופה לבית ישראל, זאת אומרת, לא היה בית קיבול פואטי למחשבה הזאת קודם, ואני חושבת שהתפיסה שנשים לא כותבות רק שירת פנאי, וגם אם כותבות שירת פנאי, אז צריך לפשפש בתוך השירה הזאת ולמצוא בה ולדלות ממנה את את הפוליטי. ולמה כשאנחנו קוראים את כוכבים בחוץ, אנחנו לא אומרים שזוהי שירת פנאי, של ההלך, הירח והעיר? אז גם החלוקות האלה והדיכוטומיה הזאת שהייתה פעם נורא נורא נוקשה, התמסמסה עם הדורות. אז ברור שלא לגמרי, ולכן אנחנו פה, ולכן אנחנו מקיימים את הערב הזה, אבל אני חושבת שזה הולך בשני הכיוונים האלה. עוד שאלה? את רוצה, שכה? אתה צופה לבית ישראל? לבית פלסטין. האמת שקיבלתי הערה מאחד המבקרים, שיש לי שפה גברית. שאני כותבת בשפה של... את יודעת מה, אמרו את זה גם עליי. כן, וזה מוזר, כאילו מה... כן, פרופסור הספרות אמר עליי, באחד מפסטיבלי השירה הגדולים, השירה שנביאתי שירה אלימה. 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 כן. את לא מדברת על עיניים ככה... אלימה. כן. איך זה גרם לך להרגיש? להגיד את האמת? מאוד טוב. למה? מכיוון כשאת מתייחסת לאטריביוט הזה, שפה גברית, מה את רואה לנגד עינייך שהוא פספס? קודם כל, השפה היא, במקורה היא שפה נשית. כאילו, השפה, תולדות השפה, השפה בכלל, אין מה להגיד. את חושבת? כן. כן, הסדר של השפה הוא סדר נשית. ואז איך אומרים? זה מאוד רדיקלי להסתכל. איך אומרים, יש פתגם בעברית שאומר, החזירו אתרה ל... אז בסדר, כאילו, הם איך אומרים... זה מבקר שקרא אותך בערבית? כן, כן,
כן, מבקר עיראקי. האמת שאני כותבת בעיקר סיפורים קצרים, ובעולם הערבי סיפורים קצרים זה נחלתו של הגברים. כאילו, את יודעת, נותנים לנשים כאילו לפצח גרעינים ככה עם השירה, תכתבי קצת שירה עדינה וזה, מה לך ולסיפורים קצרים, כאילו זה עולם מאוד... שחשבי כתבי רומן, בבקשה, רחב יריעה. אז ודווקא היום ובגלל כל מה שקורה בעולם הערבי יש קולות נשים שהם מאוד מאוד חזקים, והייתה אמירה שהיא מאוד רדיקלית לגבי מה שהעידן הבא הוא של אקטיב של נשים כותבות רומן, שירה, סיפורים קצרים, ואני חושבת ש... התלמידות שלך, את עובדת במזרח ירושלים, כן. עם תלמידות דוברות ערבית כמוך, שנאלצות ללמוד את, את, את תוכנית הלימודים הישראלית, את חגי ישראל בשפה העברית. מעדפות כדי שיוכלו להתקדם בחיים. וכך עיריית ירושלים רוצה שהן תלמדנה, וכך מדינת ישראל רוצה שהן תלמדנה. את יכולה להזדהות עם... להגיד לך משהו מאוד מאוד עצוב היה לי באחד מבתי הספר, שרצו להחנוך חצר על שם פדווה טוקאן, שהיא המשוררת הפלסטינית הנודעת, שגם בתור משוררת פלסטינית לא קיבלה את המעמד הראוי לה, וכשהזמינו אנשים לאירוע רצו להשמיד את המילה פלסטינית המשוררת, אז אמרתי בוא נציע מה המקסיקנית או מה זאת אומרת, מה היא בכלל, והיה קשה להגיד את המילה הזו, משוררת פלסטינית במזרח ירושלים בסילואן, שככה את יודעת מורידים את הווילון ושם את השם שלה מופיע. באחד מבתי הספר מורש חיפשה, כי דיברנו על ילדות בשירתם של משוררים ומשוררות, ואז אמרה, לא מצאתי משוררת פלסטינית שאפשר לי... היא חיפשה, לדבר. התלמידה. כן, כן, ולא מצאתי. אז אפילו בתוכנית הפלסטינית זה לא קיים קולות נשים. אני רוצה להזכיר לך שבמדינת ישראל החליטו לשנות את השטרות, את שטרות הכסף שאנחנו משתמשים בהם, ולכלול משוררים. כששאלנו למה רק רחל בלופשטיין ולאה גולדברג, ולמה לא משורר או משוררת מזרחיים, אמרו האנשים בוועדה... אין. לא מצאנו, חיפשנו, לא מצאנו. לא, היו. כן, כן. אבל לגבי התוכנית הישראלית שהיא לא רק, ואני בעד לימודי עברית כדי, אבל כשתלמיד בשועפאט שואל למה מחר אין בית ספר, ואז המורה עצמאות, אז הוא אומר מה זה קשור עצמאות, כאילו מה זה בכלל, והוא בא ממחנה שועפאט, דרך אגב שכשהסעות מגיעות קוראים ילדי המחנה הסעה הגיעה, אז בעברית לא, בערבית, כן, ילדי המחנה. לא, ילדי המחנה בעברית זה... זה רשימת שינדר, סליחה. כן, אבל בערבית זה נשמע זוועתי. כן. כשהסעה עומדת בחוץ וקוראים לילדים, ואז אחד הילדים קורא... אני היום, אני מתבייש להגיד, היום אני למדתי מה זה יום הנקסה. כן? אז כן, שירה פוליטית והתמודדות פוליטית כל יום. את צריכה כאילו להבקיע שתי חומות. זאת אומרת, זה לא רק המשוררת הפלסטינית שכותבת בתוך מרחב נכבש, אלא גם המשוררת האישה שכותבת בתוך מסורת שבה נשים אמורות לחפש גרביים, לקפל אותן. נכון, ולכתוב על געגועים לאהוב שלא הגיע עדיין. כן. אולי זאת לא תהיה ממש שאלה, אבל נכון שנשים לא כתבו, אבל הן תמיד שרו. הן תמיד זעקו את הזעקה שלהן. ואני לא שוכחת את זה מהוריי, מאחיותיי ומהסבתא. הכל הם עשו בשירה. הבישולים היה בשירה. הכביסה זה היה בשירה. כל דבר היה בשיר. זה שלא היה מישהו בסביבה שלו, לשבת ולכתוב את זה, כי הם היו, לא נתנו להם את ההזדמנות ללמוד את הכתיבה, זה לא מוריד מהם כהוא זה. אני זוכרת את אמי תמיד שרה. הסבתא תמיד, כל דבר אפילו תפרה מכפלת. היא אמרה תמיד לאישה,
יש 100 מקצועות, תמיד אם ישעמם לה, היא תפרום את הבגדים ותתפור אותם מחדש. וכל דבר הם עשו בשירה, וזה מרגש אותי. הזדמנות לא ניתנה להם. הם משוררות בחסד עליון. תמיד הם היו כאלה. הפשוט הגברים, זאת הייתה השליטה, נתנו להם את המקום, את המרחב, את הספייס שלהם להעלות את הדברים, והשתיקו את הנשים. אמי תמיד אמרה, לא תמיד הצדק מנצח. אכן זה כך, וזה נכון. היא צדקה במה שהיא אמרה, אבל אני לא יכולתי לנצח אותם. הם כל הזמן היו גוף מאיים. משהו, גם אני כותבת היום קצת שירה, והיא רק למגירה בינתיים. אין לי, עדיין לא קיבלתי את האומץ לקום ולזרוק אותה. אבל זה, יום אחד זה יקרה. כי אני לא אהיה אמא ואני לא אהיה הסבתא שלי. אני לא רוצה את זה. התפניתי לזה, אני זועקת את זה. וכשזה בא לי, אם זה בכעס ואם זה בשמחה, אז אני כן עושה את זה. ואני זועקת זעק עצם של אנשים, והשאלה שנשאלת מתוך כל הכתיבת השירה, במה השתננו היום וכמה זה משפיע על כל החברה? בו, האם יש לזה איזה עומדן? נכון, אנשים זועקות, והכל באמת כמו הופכים את זה לפוליטי. זה כאילו הכל פוליטי, זה נכון, אבל מישהו צריך להרים את הרוח ולאו דווקא ללכת לכיוון הזה. את רוצה לענות, יונית? האם שאני חושבת שאני אדייק את השאלה הזאת כפי שאני מבינה אותה, ואחר כך אנחנו נעבור עליך. היא אומרת, אני חושבת שמה שהיא שואלת כאן, מה שמך? מה שיפה שואלת כאן, האם זה לא מכער את השירה לכתוב רק מתוך פרויקט פוליטי? למה לנו לא... כל שירה צריכה להיות גם כתובה טוב, כן? היא לא צריכה... שירה שהיא מניפסט פוליטי, היא בהכרח תהיה גרועה. ישנה תפיסה רווחת על שירה שהיא מעשה נעים, יפה, מקשט, נחמד, משהו שאנחנו נדרשים אליו בימי הולדת, בבר המצווה, להקדיש לאהובינו, לתלות על המקרר. אנחנו לא רוצים לתלות כזה מניפסט נוראי בשם אפוקליפסה 3, על מקרר של אף אחד. כן. אני פשוט חייבת ללכת, אבל נורא בוער לי להגיד דווקא על הרשע של דברייך, של יש מסע יפהפייה של אליס ווקר, שהיא יוצרת אפריקנית-אמריקנית נפלאה. כתבה מסע שנקראת In Search of Our Mother's Gardens, והיא בדיוק הדברים היפים שאמרת, היא פשוט... בורט דרך האימא שלה והגינון, מלאכת הגינון שהיא עשתה, היא מתייחסת אליה כאל אומנית. והיא יוצרת שושלת של אומניות, שושלת מטריארכלית של אומניות שחורות, שמעולם לא ניתנה להם הכרה באומנות שלהם, שהעבודות האומנות שלהם נגנבו ומוצגות במוזיאונים, והעבודות התלאים שהם עשו וכו' וכו'. והיא פשוט, היא בורט, מאחר שלא הייתה שושלת ולא הייתה שפה ולא הייתה התייחסות אל הקיום שלהם כאל קיום אומנותי, בגלל שהקיום שלהם הפוליטי היה כזה שמנע מהם את הספרות האלה, אז היא פשוט בורט אותה מחדש, וזה פשוט מסע יפהפייה ומרתקת, אז ממליצה בחום. בשמחה. להתראות, יונית. סליחה. נשלם חוב. לא התכוונתי, אני מתנצל מעכשיו. כלומר, התכוונתי, אבל זה מחייב פירוט יותר גדול. אם אפשר שתי שאלות? בשמחה. א', האם לא כדאי שמשוררים היום ישקיעו יותר בכתיבה עם מטאפורות, ואז יהיה פחות קונקרטי, ואז יהיה יותר אוניברסלי, ואת רואה מרוב שיש כאן רק נשים, ברח לי השם של בעלה של סילביה פלאף, אבל אם הוא... טד יוז. טד יוז, אבל אם טד יוז יכול לכתוב על העורבים, ואתה יכול לקרוא בזה את כל העולם, האם לא היה כדאי לעשות את זה? כאילו לעבור לכתיבה קצת יותר לא קונקרטית כל כך כמו שקורה היום. תהל. שנייה אחר כך. לא, לא, בוא נגיב לזה פרה. אנחנו משוררות ובא לי לקרוא איזה שיר, אני אקרא לכם
נמאס לדבר קצת על כל כך אמורפי. אני אקרא לכם שיר שהוא מין להיט כזה, באמת, הוא מין להיט מהספר בצע, אולי שמעתם אותו, והוא... כורך את המצעדים. כן, כורך את המצעדים, פורסם בהרבה מקומות, גם בוושינגטון פוסט, ממש שיר שהתייחסו אליו מלא, ואחד הדברים ש... והוא מעורר דיון, אני רוצה לתת לכם פשוט חומר, לנעוץ בו שיניים, בסדר? אז הנה. כולם הבינו אבל את השאלה? כן, זה איפה כתוב... הפואטי, איפה המטאפורות, למה השירה נשמעת לנו קונקרטית, למה היא לפעמים נשמעת לנו לא כמו שירה? אוניברסלית, משלמים על זה במחיר של האוניברסליות, והאוניברסליות זה לא קללה. השאלה אם זה שירה. אז כן. תהל עונה לנו בשיר. הו, בנק שלי, זיין אותי, אתה רוצה לזיין אותי טוב, ואף טייקון אתה לא רוצה, אף טייקון לא, כן, כן, כן. הו, בנק שלי, אתה רוצה לזיין אותי טוב, ואף טייקון לא טוב, לא. אם אתה עיקון, אתה יושב לארוחת צהריים אצל אייל שני, ואתם אוכלים חסילונים ברוטב שמח. אבל איתי זיקוקים ויצרים, יש הרבה טנטוס, וזה כידוע עד איפה שהחיים נמתחים. הו, אחי, תתעלמו ממני, למי, למי אני עמלה, כותבת שירים, למי, למי אוכלים שלי במסעדות של אייל שני, מחזיקים ידיים באצבעות נישואים שחותמות כרטיסי עבודה, מחזיקים על כל הכתפיים כלכלה, הו, בדרך להפגנה נגד הטייקונים, ואיך עשה מהפלטונים עם הבנק, אני רואה אתכם בטאפס בר אוכלים לטינוס, והבשר שלי ריק, והשלט שאני נוסעת נשאר לעמוד כמו זין על ויאגרה, אתם האסון שלי בדרך להפגנה נגד המלחמה. הו, אתם מי שרוצים לעשות כסף, ומי שרוצים להתעשר, ומי שרוצים לשלם, ומי שרוצים לאכול, ואז לייצר כאב על אופני ספורט מודרים, ומי שלובשים חולצה מכופתרת, ומי שלובשים חליפה, ומי שעושים קריירה מטאורית, ומי שכותבים עליהם, ומי שעובר במתרגשות לפני הכניסה למחלקה הראשונה, ומי שאוהבים שיש לבן עם עורקים, ומי שיודעים מה שעושה הכסף, והם שותקים. הו, בנק שלי זיין אותי ועשה פיגוע התאבדות בלובי אחרי שלחס עמק ארס וכלום לא יקרה. זיין אותי למפרע בתשלומים לחמש שנים במסמכים חתומים ואז אצא אל השמש של הרחוב אחרי אונס לא מוכר על ידי הרשויות. הו, אף שוטרת לא תבוא להציל אותי ולא ארגוני הנשים ולא תנו לחיות לחיות. הייתי מוכן לבוא לכנס את פעמים רק לשמוע אותך, לשמוע אותך קוראת את זה. תודה. ועדיין, עדיין המטאפורות כאן לוקות בחסר. אולי יש משהו אחר, אני לא... לא, זה, אני לא אומר, באמת, זה יפהפה. זה יפהפה ו... כן, יש פה משהו מאוד מאוד מורכב. לשאלתך השנייה. עכשיו, השאלה השנייה שלי מתייחסת, חבל שהגברת יונית נאמן לא כאן, הפלסטינים, את מרשה לי שייך להגיד הפלסטינים? כאילו להתייחס אלייך בתור הפלסטינים? אוקיי, הפלסטינים זה בעיה קונקרטית עכשיו. כן, אנחנו, רק שנייה. הפלסטינים הם בעיה? הפלסטינים... הסכסוך הישראלי-פלסטיני הוא בעיה עכשיו, זה ניסוח יותר טוב? עכשיו, העניין המזרחי שהחבר'ה מתעסקים בו הרבה לאחרונה, הוא עניין שלמעשה הוא כבר פסה. אנחנו בוכים על חשבון העבר. ובאמת חבל שיונית לא כאן. נכון. בגלל זה, דרך אגב, השתמשתי בביטוי זול מקודם, כי זה באמת אמצעי זול. השאלה היא... האמת היא, זה לא בדיוק שאלה, זה הערה. אז המאבק המזרחי פשוט פסה בעיניך ו... המאבק המזרחי בעיניי צריך להסתכל קדימה, לא להגיד אנחנו עכשיו 70 שנה נדפוק את האשכנזים ואז יהיה תיקו ואז אנחנו נתקדם. מי אומר את זה בשירה העברית רגע? תקשיבי לחבר'ה... איך... נו, החבר'ה שמשדרים, שלומי חתוקה, ותשמעי את הדברים שלהם, תשמעי עוד, אני מאמין שאת מכירה את השירה הרבה יותר ממני, או אם אני הולך קצת לאנלוגיה, סלח פה זה ארץ ישראל, זה אותו דבר, זה איזה בחייה על משהו שנעשה לפני 70 שנה, בלי התייחסות יותר רחבה למה שקרה אז, ואני חושב שהיום אצל החבר'ה הצעירים זה קורה, בלי דווקא להסתכל מה קורה קדימה. אני שמחה ששאלת את השאלה הזאת. תודה. אני אגיד לך שני דברים. אחד, בהתייחס לשירה.
אני לא יודעת אם קראת שירים מאת שלומי חתוקה ומאת רועי חסן, אני חושבת שהם שניהם משוררים אולטרה מעניינים, ואת המטאפורות שאתה מחפש ב, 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 על פי טעמך, אתה תמצא ביתר סט, למשל אצל שלומי חתוקה, ואתה תראה שם שירים יפהפיים על, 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 על גבריות, על, על תנועת מטוטלת, שבין רגש ובין שכל, על, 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 על מקום של גבר היום בהיעדר אב, או ביחס מאוד בעייתי עם אבות, לא רק אבות ממשיים, אלא אבות ספרותיים. זה באשר לשירת החלולי שתולי. זה לא, זו בהחלט לא שירה כזאת, אם קוראים אותה. ואם קוראים אותה, ושתיים, זו תשובה במונחים של סוציולוגיה, על פי כל המדדים, על פי כל הסטטיסטיקות, מזרחים בישראל, גם היום, בשנת 2018, 70 שנה לאחר קום המדינה, הם מיעוט מדוכא. לא, הם לא מיעוט מדוכא, כי אם... על פי כל הסטטיסטיקות, הם... הייתם, סליחה, שאני כותר אותך, אם המשוררים היו יכולים להרים דגל, קצת יותר אובייקטיבי, יכול להיות שהיה איזושהי, היה אפשר ליישר את הקו הזה ולפעול כאן לאיזושהי אחדות מסוימת, במקום עכשיו, אתה יודעת, הרבה ניזונים מהשירה הזאת, ואתם באיזשהו, סליחה שאני אומר אתם, אבל... יום, ואתם, אוקיי. אתם עושים איזושהי רגרסיה ש... ייקח הרבה, כמו ששאס עשו את זה למעשה מבחינתי, ייקח הרבה שנים כדי לסגור את זה. אני אומר לך, בהתייחס לדבר הזה, שאתה אתה, אתה אומר, השירה מפלגת ולא מאחדת, מאדירה את, את, את השונה על פני הדומה, אני אומר לך כך, האם ילד ממוצא מזרחי, או נער ממוצא מזרחי מהפריפריה שקורא שירים של משוררי המאבק המזרחי החדש, לא מרגיש גאולה כשהוא קורא אותם מבחינת זהות? האם הוא לא מרגיש שיש מי שנושא את קולו שלא לא הושמע עד כה? האם אין בשירה הזאת פוטנציאל מאחד הרבה יותר ממה שאתה חושב, מאחד אנשים סביב הזדהות עם כאב, סביב הזדהות עם, עם, עם מאבק? הדברים הללו נופלים על אוזניים קרויות, ואנחנו יותר מדי עשורים ויותר מדי שנים תרבותיות, קראנו תרבות אחת, תרבות הגמונית, והזנחנו, זאת אומרת, היו אנשים, אני לא שמעתי, עד ש נקלעתי כבת עשרה לערב שירה של רוני סומק, לא שמעתי מעולם משורר ישראלי שדבר בחטא ועין, כמו אבא שלי. האם אין כאן פוטנציאל בדיוק הפוך, לא מפלג, אלא מאחד אנשים סביב מאבק וסביב זהות? בוא, הדברים האלה אבל אני רוצה למחשבה. אני רוצה להגיד משהו, אני רוצה להגיד משהו על ה... אני רוצה... אישר עם חד ועין, ובמבטא יקי כבד. כן. אני רוצה לומר משהו על הבלבול העצום שאתה מביע, ושבכלל אני חושבת שאולי כדאי לשים עליו את האצבע. משוררים הם אומנים, הם יוצרים, הם כותבים מה שהם רוצים, הם לא פוליטיקאים, הם לא באו לאחד, הם לא באו ללטף, הם לא באו לייצר שפה של פוליטיקלי קורקט, הם באו לעשות כל מיני דברים, אוקיי? אבל הם לא באו. אני לוקחת בחשבון שיש משוררים שהחליטו שהם רוצים לשאת בתפקיד של פוליטיקאי. אני חושבת שאפשר למצוא השקות בין הפוליטי לאומנות, ומעניין אולי לעשות את הדבר הזה, אבל באופן בסיסי, האומנות שמה מראה או משקפת בפני החברה איזושהי דמות, היא מייצגת משהו, והחברה באופן סביר, כן, אנחנו כבר לא נמצאים במקום הזה, אבל באופן סביר אמורה להזדעזע,
או אמורה להיות באיזשהו מקום שיש איזושהי תגובה, איזשהו יחס שאמור להיות מול הייצוג הזה. היא בטח השירה לא אמורה להיות פוליטיקאי, או להשתמש בשפה של פוליטיקאי. Okay, אז יש פה איזשהו בלבול מסוים שאני מקווה שהצלחתי. שאלה אחרונה? להעביר אותו. דברי. בעניין של המזרחיות, טוב, אנשים יגידו מה לך ולריב הזה הפנימי. האשכנזיה הידועה שכמותך. אבל האמת שמאוד מאוד חבל ומאוד מצער שהרבה יהודים שהם יוצאי ארצות ערב כל כך לא חשופים לאושר התרבותי הזה של השפה הערבית, ומבחינתי זה עוול שנעשה להם מספיק לדבר על העוול הזה, כדי לדבר על האדרת או על העצמת התרבות המערבית, האשכנזית, ודיקוי, כשישבתי... של הערבי בתוכך. כן, כשישבתי פעם בדובנוב בתל אביב, הבן שלי למד שם ציור, ואז מישהו בא לידי ואומר לי, נראה לי שאת מורה לערבית, אמרתי לו, איך אתה יודע? אמר לי, את בודקת מבחנים וזה. את יכולה ללמד את הילדים שלי ערבית, הוא אומר את זה בלחש, ואז אחר כך הוא אומר לי, את יודעת מי אמא שלי הייתה? אז אני אומרת לו, לא, הוא אומר לי, גרציה מונסה. אז אני אומרת לו, מה? וגרציה מונסה זאת הייתה קריינית הגדולה בכל ישראל בערבית. ואז אני אומרת לו, אתה לא יודע ערבית? הוא אומר לי, בכלל, אני כמה מילים בודדות. וזה מצער, זה להשטיח ולמחוק זהות. אבל אני רוצה ממש שיר מאוד קטן שכתבתי ותרגמנו לערבית, וזה קצת תורגם מתקשר... תורגם מערבית? לא, סליחה, תורגם לעברית, הוא נכתב בערבית, וזה קצת מתקשר למזרחיות, כי כש... לא משנה, מי שקראה את זה, שעוסקת בוצה על האור, וזה אמרה, זה שיר יפה, אבל למה התכוונה בנקבה? כאילו, מה הכוונה? השיר נקרא 124. סניף הדואר המקומי. מרכז יפו, 13:00. אני מושכת מן המכונה את המספר 124 ומחכה לתורי. אני חושבת על הנכבה. הנכבה שלנו, מחברת, מחסירה ומחלקת. אני מגניבה אפס ביני לבין אישה הנושאת ערימה של ניירות פורענות, גם היא מחברת, מחסירה ומחלקת את העוני בין ימיה הנותרים, שאלוהים ישרוף את הממשלה הזאת. היא לא מזכירת הנכבה, אבל זו דוהה בנעליה, שוקעת בעיגולים השחורים סביב עיניה, מכסה את שיניה החלודות. 124, מספר משעמם. אני חושבת על שירה ועל בוקובסקי ועל הדבר שהיה. גם הוא גדש את ראשו הנועל במספרים, מחבר, מחסיר ומחלק את הטיפה הסרוכה שלו בין נשים מזדמנות. סניף הדואר המקומי. 14:00. 120. צעיר בנעלי בית שולח דמי קנטינה לאחיו האסיר. 121. איש חסר שיניים ובשר שואל מדוע עיקלו את קצבת הביטוח הלאומי שלו. 122. פועל בניין נרדם ומפסיד את תורו. 123. אישה שהאיפור שלה כבד מן העצב שלה. 124. המספר שאני דוחפת לכיס של הנכבה, שתשלם היא עבור הנעליים שבהן נצעד אל עבר ה-70. יעקב, משהו מהותי? אני חושבת... לא, זה לא יעקב? אני חושב מהותי. לא, זה יוסף, סליחה. יכול להיות מהותי. אני חושבת שבזה נסיים, זה היה פשוט כל כך יפה ואנחנו רוצים... אני חושב שיש להבחין בין שירה שהנושאים שלה הם פוליטיים, שזה ז'אנר לעצמו, כמו הטור השביעי, אולי גם חתוכה ועוד לפי דתי, ולבין שירה שהשקפת העולם, וזה לדעתי כל שירה, בכל שירה יש השקפת העולם, אנחנו יודעים שבמלחמת העולם השנייה, בשיא הקרבות, שיא השחיתות בעולם, פרחה אומנות ה... איך קוראים לזה? בבתי קפה ו... קברטים. זה היה שיא הפריחה של הקברטים בגרמניה בוודאי, ובארצות הברית,
זה היה גם כן שיא הפריחה, וזה סוג של עמדה פוליטית של בריחה מהמציאות, ולנסות להרגיע את כולם שלא להשתתף בהפגנות כמו שעשה צ'רלי צ'פלין ואחרים נגד המלחמה. תודה לכם, תודה למכון ון ליר.